אתה יודע, הרבה מאוד פעמים אנחנו רואים כל מיני טכנולוגיות כאלה מטורפות, שעושות את האוטו יותר מהר, זה כאילו הכל פאן, נכון? הכל פאן ופלז'ר. כאילו, הנאה מנהיגה ולפעמים זה נחמד לראות שמשתמשים בטכנולוגיה הזאת גם לדברים ככה באמת חשובים. שמשפרים את החיים. יש מקומות כאלה שאתה מגיע ואתה לא יודע מה אתה תמצא שם, שאתה מרים את הלוט מעבר לזה, והנה. אהלן אייל, מה העניינים? מה קורה, מה שלומכם? אז קודם כל זה בכלל הגיוני לתת לנשים שהם מוגבלים פיזית הגה בידיים? מבחינה טכנולוגית זה הגיוני, האנשים האלה מורגלים לנהוג באביזרים שנותנים להם, ואני חושב שבאופן סטטיסטי הבטיחות של הנוהגים הנכים היא סטטיסטית בטוחה יותר. צריך כמובן להתאים את הרכב ואת כל הסביבת נהג לנוהג, אבל זה בהחלט הגיוני, הם נוהגים ונוהגים הרבה אפילו. איך הם בכלל נכנסים לתוך הרכב כל אחד עם העניינים שלו? אוקיי, כדי להיכנס לרכב צריך להבין שאנחנו צריכים קודם כל להכניס את האדם שיושב על כיסא גלגלים, הוא צריך להיכנס לתוך הרכב. אחרי זה צריך לוודא גם שמכניסים את הכיסא גלגלים, כי הוא לא ייסע בלי הכיסא גלגלים שלו ליד. והדבר האחרון זה צריך להנגיש לו כמובן את סביבת הנהיגה. ששם יש כל מיני אביזרים שאנחנו מתאימים, את אותם אביזרים שהוא לא יכול לנהוג. אפשר לראות, אז יש את הפתרונות שאנחנו שמים, שבסופו של דבר מנגישים את הרכב עבור הנכה, כדי שהוא יוכל להיכנס לאוטו. בבקשה. אתה מבין? בבקשה. פה אפשר לראות מעלון שהותקן, על מנת שהאדם עם כיסא הגלגלים יוכל להיכנס לתוך הרכב, יורד לרצפה, ואחרי זה באמצעות המעלון נכנס לרכב עצמו. כמה התאמן על זה, טוב, גיא. כמה עשה את זה. בוא נראה ונראה לך איך עושים את זה. לא, זה כבר נראה לי שזה לא כל כך פשוט. הוא התאמן שעות. כן, בוא. זה דורש המון ריכוז, אני מבקש שלא תפריע לי. ריכוז פתאום אתה רוצה, אה? יפה. בשביל פעם ראשונה זה יפה. כמו שאתה רואה, המעלית מרימה אותך מאוזן. כן. מה שיוצר תחושת ביטחון. יפה. עכשיו זה גם לא יהיה פשוט. לא, אני אנסה לעשות את זה בלי לעשות נזקים. זה דורש אימונים. הופה, זה זז הצידה. בזה אתה אלוף. ואז אני יכול להגיע ממש עד ההגה. כל הכבוד. במצב הזה הם בדרך כלל מכבים את כיסא הגלגלים, הכיסא נעול עכשיו בעמדת הנהיגה, ובעצם כל העמדת נהיגה היא מהכיסא עצמו, מכיסא הגלגלים. אתה מתחיל לדבר על פתרונות וכל מיני דברים כאלה, והראש שלי עף קדימה בקטע הטכנולוגי, כי אני מת על זה. לאן זה יכול להגיע? תראה, הפתרונות היום הם, בגדול, יש הרבה פתרונות שהם מכניים, של העברת תנועה של המנגנון, דרך מנגנון היד לדוושות של ההגה וכו'. אבל בהחלט יש היום פתרונות שהטכנולוגיה שם היא טכנולוגיה שלקוחה מעולם החלל והאווירונאוטיקה ומטוסים ומערכות מחשוב שלמות ששולטות ברכב על ידי כל מיני בקרות ממוחשבות כאלה או אחרות. כל הדברים האלה נכונים, אבל רק לאחרונה היה איזשהו קמפיין של נכה, הוא לא חצי בן אדם, ובאמת לעשות את כל העבודה הנהדרת הזאת. שמלחמה על תקציבים. על תקציבים, בדיוק, בקטע של תקציבים. זה לא עולה 500 שקל. נכון, המערכות האלה וגם המכוניות, בסוף זאת חבילה יחסית יקרה. מדינת ישראל בסך הכל היא מדינת רווחה. אז הנכים שזכאים בעצם לפתרונות האלה על מנת להיות עצמאים, זה סוג של שיקום, זה תהליך שיקומי שהנכים עוברים במדינת ישראל, ומדינת ישראל בהחלט תומכת בנכים ומאפשרת להם מימון גם לרכב וגם לאביזרים. התהליך הוא תהליך בירוקרטי לא פשוט, צריך לעבור מול ביטוח לאומי ומול המכון הרפואי לבטיחות בדרכים. יש פה בירוקרטיה משמעותית, חשוב להתייעץ לעבור את התהליך בצורה נכונה, כדי לא לעשות טעויות בדרך, כמו בכל תהליך בירוקרטי אחר שלו אתה זכאי. תגיד לי, תכלס, כאשר מגיעים לתוך כל הדבר הזה, כמה זה מסובך? לנהוג על זה, לתפעל את זה ברמת הנהג. זה בסוף עניין של מיומנות. צריך לצבור מיומנות. יש בתי ספר לנהיגה שיש להם מכוניות מותאמות עם מערכות נהיגה מתאימות ברכבים שלהם, ואחרי תהליך של לימוד נהיגה אפשר בהחלט לנהוג. חביבי, תודה. גם אנחנו נתאמן בלבוא לפה עוד כמה פעמים, נראה לי, כי זה מסקל אותי. תודה. זה טכנולוגית מאתגר לגמרי.